אנחנו מתחילים. אנחנו אחזנו פה בהקדמה השלישית הזאת, אני חושב, לפי הסדר. זה ההקדמה שנקראת צוואת המעמד, או כפי שהיא איך שתדמו פה, הוראות לקריאת ספר. שדווקא אני יודע, אני יותר אוהב את התרגום הישן, שזה צוואת המעמד. נשמע יותר טוב, לא יודע. ובגדול מה שהולך פה זה, יש פה את ההדרכה של הרמב״ם כיצד לקרוא את הספר. אני יכול להגיד שיש פה שלושה דברים, אולי אני חוזר על מה שלמדנו, אבל בגלל שהיה בסוף כמה שאלות שאני עוד התיישבתי וחשבתי עליהן, והם גם עניינים חשובים בקשר לכל כל מה שהולך בכל הספר הזה, ושעוסק בשאלה של ה... גילוי והעלמה, העלמה של הסודות, שזה באופן כללי מעניין אותי. אז אני אחזור על מה שהבנתי ונכנס קצת יותר לנקודות שלא יהיו ברורים בקטע הזה. וזה מוביל אותנו לחלק הבא, שזה סיבות הסתירה. אבל בגדול, אפשר להגיד שה... ההקדמה הזאת, הקטע הזה, כן, כל מי שקרא את המורה לפני שיצא המורה הלבן הזה, הוא לא ידע שזה הקדמה נפרדת, כולם קראו את זה כחלק מההקדמה, מהפתיחה הגדולה, ראיתי כאלה שאפילו מייחסים את זה לחלק מההיגרת, כן, שהרי הרמב"ם מתחיל עם היגרת מהתלמיד שלו, והיו כל מיני יהודים שקראו את כל ההקדמות האלה כסוג של חלק מההיגרת הזאת, שזה נראה לי פחות לפי הפשט, אבל באופן כללי זה לא חלקו את זה, ובאמת שבעניין זה פחות חלוק מכללות ההקדמות האלה. וכפי שאנחנו למדנו, ההקדמות האלה עוסקות בכמה דברים. באופן כללי, כמו כל ההקדמה, היא עוסקת במטה של הספר, ואפשר להגיד למה הרמב"ם חיבר את הספר, למי הוא חיבר אותו, ואיך הוא חיבר אותו, באיזה צורה זה חובר, על איזה שאלות עיקריות הוא עונה. אולי לפעמים כותבים בהקדמה גם היסודות או המפתחות העיקריות שהספר בנוי עליו, שזה אולי מתאים להקדמה למשלים שלמדנו. אבל הדבר הכי עיקרי, או אחד הדברים הכי עיקריים שעוברים בהקדמות של הרמב"ם, באמת שהם עוברים גם במשך הספר עצמו, יש כמה פרקים שעוסקות בקטעים האלה שצריך, כפי שהרמב"ם פה בעצמו מדריך אותנו, צריך לעמוד עליהם ולהשוות אותם, כן? לתאם אותם, שהם תרגמו עם ה... להשוות אותם, כן, להשוות את הפרקים עם מה שכתוב פה, כי הנושא הזה של מה לגלות ואיך לגלות ואיך מותר לגלות, הוא נושא שהרמב"ם עוסק בעוד כמה פעמים בספר. אז מה למדנו באופן כללי? מה למדנו באופן כללי? אפשר לחלק את ההקדמה, כפי שראינו, לשלושה או ארבעה חלקים, ההקדמה הזאת, כן? הקטע של הצוואת המעמד זה. היה הקטע הראשון, שהוא בעצם הדרכה פרטית, אפשר להגיד, איך לקרוא את הספר הפרטי הזה, כן? הרמב"ם אומר, יש צורה שאני חיברתי אותו, ולפעמים תראה דברים שלא נראים בהשקפה הראשונה נכונים, או שנראים שכתובים שלא בסדר הנכון, או דרך אגב, תדע לעמוד על זה, זה הקדמה ראשונה, כלומר, זה הקדמה מאוד פרטית, של לא יכול להיות ספר אחר שכתוב בצורה אחרת, שלא שייך אליו להקדמה הזאת. אבל זה שייך לאיך שרמב"ם רואה את עצמו, כותב את הספר שלו, וכתוב בהקדמה הזאת, אפשר להגיד שתיים, שלושה דברים. דבר ראשון, יש לי פה במסך הקטע הזה, דבר ראשון שצריך לראות את הספר כמקשה אחת, להשוות את הפרקים, שזה האמת שמהקטע הזה יוצא, מזה נמשך מה שרמב"ם בקטע הבא, בהקדמה הבא, מתאר סיבות הסתירה, שהוא עניין נפרד, אז שוב הוא נכנס להגדרה מפורטת לוגית של איזה סוג סתירות, איזה סוג התאמות, איזה סוג השוואות צריך לעשות בכל ספר באמת, אז גם בספר שלו. אבל זה ההקדמה שעוסקת, מדריכה לעשות את זה, כן? שהוא אומר שאתה צריך להשוות את הפרקים ולראות שיש איזשהו מהלך כללי שאפשר לראות מתוך הספר. ודבר שני, שתבין את הדברים שנאמרו דרך אגב, כי הרמב"ם אומר, אני לא כתבתי דברים במקרה. אם יש דבר שנראה שהוא במקרה, אז הוא הקדמה הכרחית למשהו אחר שכתוב בפרק אחר,
בגלל שאני לא רוצה לפגוע בביור קשיים, שאנחנו הסתפקנו מהפירוש של השורה הזאת, אני לא כתבתי את זה בסדר הנכון, או בצורה יותר פשוטה. כן, אמרנו שיש שני פירושים, או ש... או שבגלל... הפירוש טוב, כן? פירוש נוח, זה בגלל שהוא רוצה שכשתגיע לפרק, תכבר תדע כמה הקדמות שנצרכות, כמו שהרמב"ם נוהג במשנה תורה, לשים הגדרות לפעמים לפני שהוא עוסק במה שיוצא מההגדרות, ודברים כאלה, או שהוא מתכוון הפוך, שבגלל שהוא רוצה להסתיר את הקשיים, הוא לא רוצה שזה יהיה ברור, אז הוא כותב את זה לפעמים לא במקום הנכון. אז שתי הדברים האלה ייתכנו, לפי מה שנראה בסיבות הסתירה, שהרמב"ם מפורש מונש את הסוגים האלה של סתירות, אז צריך לראות מה הוא מתכוון בספר שלו, אבל לפחות שתי אפשרויות קיימות פרשנית. אבל במה שהקטע הזה באמת מתרכז עליו, הוא לא כל כך לתאר איך הספר בנוי, או איזה סוג סתירות אפשר למצוא בספרים, ואיך ליישב אותן, אלא הקטע הזה הוא הרבה יותר כמו שהוא קומץ, צוואה, הדרכה לאיך לקרוא את המאמר, וההדרכה הראשונה היא שתשים לב לעניין הזה של השוואת הפרקים, לעניין הזה של לראות את העניין שלם, כן? ואז העניין השני, או השלישי שכתוב בזה, זה... כפי מה שהוא אומר, אם אני קורא בקטע הזה, דבר שני שהוא אומר, זה שאתה צריך לדעת, לא לפרש אותו לפי הדמיונות שווא שלך, ואתה צריך ללמוד להכיר את כל ההקדמות, את זה הוא כבר כתב כמה פעמים, וזה יעזור לך רק בצורה הזאת. אז אפשר להגיד, שייך לקטע של ה-prerequisites, כן? למה צריך לדעת לפני שקוראים את הספר, באמת שזה מאוד חשוב, כי הייתי איש, מי שטועה בזה. הרמב״ם כותב כמה פעמים שהמטרה של הספר שלו הוא לא לבאר את המטאפיזיקה ואת הפילוסופיה ואת האסטרונומיה. כלומר, זה לא ספר לימוד לב. הרמב״ם עצמו כותב במפורש בפרקים סופיים של החלק הראשון ובחלק השני, שאם אתה מחפש את זה, אז יש ספרים טובים ממנו לעשות את זה, כן? אז היה פעם דיון אם הרמב״ם רואה את עצמו חדשן פילוסופיה. אני חושב שזה מפורש בקטעים האלה, במה שנקרא פרקי הקלם בסוף החלק הראשון, שהוא לא רואה את עצמו מחדש שום דבר פילוסופית. לפחות במובן של פילוסופיה כללית. הוא אומר, אם אתה רוצה ללמוד פילוסופיה, אז יש כאלה שכבר אני יכול להפנות אותך לספרים המתאימים, והוא עושה את זה באגרות שלו, ובמקומות האחרים אפילו כותב איזה ספרים צריך לקרוא. ואם יש שאלות או קושיות על אותם חוכמות, אז בסדר, אז הוא לא חושב שהוא יכול לחדש משהו, בסדר, יש קושיות, יש מחלוקות, אז תלחץ לאלה שמכירים את זה ותלמד. ומה שהרמב״ם רוצה לחדש בספר שלו זה באמת, שייך לפרשנות התורה, למה שהוא קורא מעשה בראשית ומעשה מרכבה. אני רק מעיר את זה כי ראיתי קודם מישהו שטוען שאי אפשר לפרש מה שהרמב״ם כותב באופן מפורש, בפירוש המשניות ובמקומות אחרים, שמעשה בראשית ומעשה מרכבה הן המטאפיזיקה והפיזיקה האריסטוטלית, כי הרי הרמב״ם אומר שהספר שלו לא מסביר את הפיזיקה אלא את המעשה מרכבה. הסימן שזה משהו אחר, אז מזה יוצא איזשהו פירוש מוזר, שהסוד של הרמב״ם זה בעצם הכוזרי או הקבלה או משהו כזה. וזה לא נכון, זה שטויות. הרמב״ם פשוט מתכוון שהוא לא ספר, אם אתה רוצה ללמוד את הפילוסופיה מתוך מורה נבוכים, זה לא מקור טוב. זה אולי מקור טוב לאיך הרמב״ם סיכם דברים מסוימים, אבל לא יותר מזה. בשביל להבין את הפילוסופיה, צריך לקרוא פילוסופיה. אם אתה רוצה להבין פירוש התורה לפי האמת, אז תלמד את הרמב״ם. זה לא אומר שהפירוש התורה הוא לא מה שכתוב באותה פילוסופיה, אם יודעים את המפתחות של כיצד להתאים את זה וכיצד למצוא את זה, שזה הרמב״ם מלמד. אז אני לא חושב שזה בכלל. הפוך, הוא כמה פעמים מדגיש שהמטרה העיקרית של הספר הוא לא רק בשביל מי שכבר למד פילוסופיה, כן? הוא ממש כותב במפורש שאי אפשר לעמוד על לעשות שלו, אלא עם מפתחות חיצוניות לספר, שזה ספרי הפילוסופיה הכללית, החכמה הכללית, כן? גם מתמטיקה וגם מה שאנחנו קוראים היום מדע, כן? פיזיקה ואסטרונומיה. אוקיי, אז זה הקדמה כללית של איך כתוב הספר. כן, ובמילים אחרות פה כתוב בצורה הכי מפורשת אולי, אפילו שכל הקדמה הזה כתוב, שהספר הזה הוא לא ספר שמותר להבין אותו לפי הקריאה הפשוטה, כן? ושמעתי פעם הקודמת, אמרתי שבקטע הזה כתוב, שאם מישהו מצטט לך פרק במורה נבוכים ואומר פה כתוב כך וכך, אז אתה אף פעם לא יכול להאמין לו. כי יכול להיות שהוא ממש מצטט מילה במילה, אבל הכוונה היא דווקא הפוכה, או שהכוונה היא להוכיח משהו בתוך ההקשר, ורק מי שמכיר את כל הספר הוא יכול להשתמש בפרקים מסוימים, וזה נכון לכל השיטות, כן? יש הרי 20 שיטות לפרשנות המורה הנבוכים, ולכולם אי אפשר להוכיח באמת מתוך פרקים מסוימים. צריך להגיע מאיזשהו אינטואיציה, עם איזשהו הבנה של מה המהלך הכללי, ואז אתה
מבין את המקום היחסי של כל פרק ושל כל סברה. כן, וזה נכון באמת גם גם להלכה וגם לכל לימוד. אני דווקא חושב הרבה לאחרונה שכל הכללים האלה של סודות הם קיימים בהלכה אולי יותר ממה שהם קיימים במחשבה. לפחות במחשבה אומרים לך שיש סוד, ובהלכה יש עוד יותר סודות של להבין את מה אנחנו אומרים פה, שהסוד, אחד התיאורים של הסוד, או אחד הדברים שצריך לתאמץ עליו הרבה, זה להבין המהלך הכללי, כן? מה הכלל, מה בעצם העיקרון, או אומרים בישיבות מה הדין השורשי, או מה ההגדרה. זה כמעט לא כתוב בהלכה, וצריך תמיד לעמוד עליו מתוך כל מיני רמזים. זה לא אומר שזה לא חשוב, זה הרי חייב להיות איזשהו היגיון בסיסי שעומד מאחורי כל ההלכות הפרטיות, ובשביל זה צריך מה שקוראים שימוש חכמים, וזה ההבדל בין מי שהגיע להוראה ולא הגיע להוראה, כל המושג הזה של שלא מספיק לקרוא את המשנה, כן, שהתנאים מבלי עולם, כל המשפטים החריפים שכתובים בחזל, על מי שמכיר רק את מה שכתוב, זה ככה גם על ההלכה, אז אסור להאמין לציטוטים אף פעם. ולמה כן צריך להאמין? צריך שכל, אין ברירה. טוב, זה באופן עקרוני, כן? מה בדיוק, איך מזה מסיקים את מה כאילו הסוד האמיתי, זה כבר קצת שאלה חילוטית, כלומר, כל הדיון הזה שבדבר האחרון מסתובב סביב ליאו שטראוס, אם רמב"ם באמת הוא סוג של אתאיסט, מאמין בקדמות, כן, לא אתאיסט, אריסטוטלי גמור, כפי שהרבה ראשונים פרשו אותו, כן, כפי שהתלמידים שלו בפרובנס ובאנדלוס פרשו אותו, או שהוא באמת, כפי שאחרים אומרים, שהוא באמת מקובל, או שכפי שהספר הזה שקראתי היום, פחות או יותר עושה שהסוד של הרמב״ם זה הכוזרי, זה לא ייתכן, כן? זה בסדר שיש שיטות, זה לא כל צריך להיות אותו שיטה ואותו סוד. אבל הנקודה הזאת ידעה נכונה, כן? זה הפוך, אז לפי כל השיטות, יש את מה שנראה לפי הפשט, את מה שאפשר לראות לפי כל מיני קטעים נפרדים, ויש את מה שאפשר לפי הסוד, שבשביל זה צריך לפחות שתי התנאים האלה של לדעת את ההקדמות הכלליות, לדעת לצרף את הכל, כי רק כזה אתה יודע לשבץ כל דבר, לפעמים מה שעיקר הוא תפל, או משהו באמת, משהו עקרוני, או משהו קטן, זה דברים שבשביל לדעת היחס שלהם, צריך להכיר את מה מניע את המהלך, כן? את מה ההיגיון הבסיסי, אם לא, אתה לוקח איזשהו פרט קטן, שהוא נאמר רק, כמו שהגמרא אומרת, לדבריך, של איזושהי שיטה אחרת, של איזה משהו צדדי, ואת עושה מזה את כל העיקר, שזה ממש לא הנקודה. אוקיי, okay, עכשיו יש החלק השני, שנראה לי החלק האמצעי בהקדמה הזאת, זה ממש הדרכה לאיך לפרש את הספר, כן? זה הקטע הזה, ואולי גם הקטע הבא, כן? שתי הקטעים האלה, הם מה שהם קוראים 2-3, הם הדרכה לאיך ללמד את הספר, או איך לפרש אותו. יש פה הדרכה מאוד מוזרה, אפשר להגיד לרקנו, אנחנו צריכים להתמודד איתו מאוד, שרמב"ם אומר, אל תפרש, מילה אחת, אל תפרש מילה אחת בספר הזה, שלא כתוב בספרים מפורסמים אחרים. ומאידך גיסה, כלומר זה, אני מפרש את זה לפי, אולי אני אגיד קודם הפירוש הלא נכון, בשביל לשלול אותו, כן? וגם, וממילה ככה, ואל תטעון נגדי, אלא מה תעשה? אז זה אוס 3. תתבונן בו, אם אתה מוצא בו משהו מועיל לך, אז תודה להשם, תגיד תודה, ואם לא, אז תגיד, בסדר, אז לא, ותדון אותי לקו זכות. אז זה מה שכתוב. אז בקטע הזה יש סוג של ניבוי של הרמב״ם על מה שהולך לקרות, שקרה במציאות, ויש פירוש אחד שקורא את זה, שהרמב״ם כנראה רצה שיהיו כאלה שיקרו את זה ככה, שפה כתוב במפורש, הרמב״ם לא בא לסתור שום דבר, שכתוב בספרים מפורסמים אחרים, כן? הרי הוא בעצמו מזהיר לך שלא תפרש שום קטע, שום מילה, מה שלא כתוב בגמרא, שלא כתוב במשנה, שלא יודע. וזה יש כאלה כל מיני, נגיד כל מיני, אני לא רוצה להגיד מילים לא מדויקות, אבל כל מיני יהודים שצועקים, נגיד על ליאו שטראוס, שעשה תחיית המתים לקריאה הרדיקלית של המורה, הם טוענים עליו מהקטע הזה, שרי כתוב מפורש, שאסור לפרש באופנים לא מסורתיים. אבל כמובן שזה לא מתחיל להיות טענה, כי הרי זה ברור שהרמב״ם לא מתכוון שבאמת לא כתוב בספר שלו, אלא מה שמפורש בדברי חכמי תורתנו המפורסמים, כן? זה בלתי אפשרי, כי זה אולי היה כתב את כל הספר, ולא היה מריש עלינו את כל הרעש הזה, כן? אבל ודאי שהקטע הזה הוא מדבר על הסתרה, על הסתרה ממשית. כלומר, אתה יודע משהו, אתה
תלמיד של הרמב״ם, אתה הבנת משהו מהספר שלו, והוא מבקש ממך שלא תפרסם את זה יותר. כלומר, שהתלמיד שקרא את הספר והבין איזשהו סוד, באמת, אני לא נכנס באיזה כיוון, כן, אם הסוד הוא בימין או בשמאל, לא משנה. אל תפרש את זה לאחרים, אלא אם זה משהו מוסכם. אז כלומר, אל תעורר מחלקות, כן? זה פחות או יותר הדרכה של הרמב״ם לתלמידים שלו, שהתנהגו כמו שהוא התנהג. כמו שהוא כל החיים הלך בין הטיפות, הוא כל הזמן לא רוצה להרגיז את ה... לא יותר מדי, כן? רק בדברים שחשובים לו, אבל לא בכל הדברים. לא הולך להרגיז את הממסד, אפשר להגיד. אז הוא אומר, בבקשה, אל תעשה את זה גם. כי הוא חושב שזו הצורה הנכונה להתנהג, כן? אז זה ברור שזו הכוונה של הקטע הראשון פה. וכמובן שהתלמידים שלו לא קיימו את דבריו, ואפשר להגיד שהם לא צדקו, כן? לא, עדיין לא בטוח שהם צדקו במה שהם פרשו אותו בדרכים לא מסורתיים, כי הרמב״ם בוודאי מפורש ביקש לו לעשות את זה, והוא אומר, עשו לי טובה, אל תעשו את זה. הוא לא אומר, זה לא אומר שהוא לא מתכוון את זה, אבל הוא לא אומר, אל תגלו את זה. והאמת שיש שיחה, אני חושב שזאת שיחה חיה, שיש שאלה קיימת עד היום, ובוודאי אם קוראים את גם הפילוסופים של הזמן הראשונים, וגם המקובלים הראשונים, ואולי גם האחרונים, אבל הם פחות, שממש מתלבטים כל הזמן. הם קוראים את האמת שהמקום האחרון שאני ראיתי ממש התלבטות באשר גילו סודות, זה אצל החסידים. אנשים לא יודעים את זה, כי כולם השתכנעו שהחסידות היא תיאוריה פופולרית, והיא לא. היא תיאוריה מאוד אליטיסטית. ואני נזכרתי כרגע במישהו אחד, למשל, היה, נו, רב שיבא סלונים, נו, רב משה מידנה. ורב משה מידנה יש לו פתק של הדרכות. של קבלות לעצמו כאלה. וכתוב שם לא לגלות משהו מפנימיות התורה למי שהוא לא מכיר, למי שלא בדוק אצלו, whatever. אז כאילו הוא גם הבין שיש לו דברים להגיד שאי אפשר להגיד לכל אחד, והוא נזהר מזה, ואחרים פחות נזהרו, אולי בחב"ד פחות נזהרו, וזו שאלה מאוד קיימת, כן? כל המאבק שיש בין הבלטניה לתלמידים האחרים של המגד, הרבה מזה סובב על השאלה הזאת, כמה מותר לספר לכולם מסודות ו... זו שיחה עירה, והאמת שכלומר, מה שאנחנו, הרבה אנשים קוראים קטע הזה ואומרים, אז מה ההתר של המפורשים? אז אני מוכן להגיד שהתשובה היא שאין התר והם באמת לא צדקו. אבל לפחות שזו שאלה טובה, אם הם צדקו. לפחות כשאמרו דברים לא מקובלים, כן? זה יכול להיות. כן, וזה לא קשור לזה, זה מה שאני אומר, זה לא קשור, כל מי שמעוסק בשיחה הזאת, אם שטרס כל הזמן מסתבך עם זה, שכאילו, אז השאלה אם הוא אתאיסט או לא, זה לא קשור לעניין הזה, גם מי שיש לו סודות, בעלי הסודות הפנימיים, בעלי הסודות שרואים את עצמם בפנים, הם לא רואים את עצמם איזה גייס חמישי, איזשהו אתאיסטים מוזבים, אבל הם כן מודעים לזה שהסודות שלהם יכולים להיות מסוכנים, והם יכולים להרוס לאנשים את האמונה, ובאוסרה פשוטה, הם יכולים להרוס לאנשים את ההתנהגות המוסרית, הם יכולים להרוס, לבלבל אנשים, הם יכולים, אפילו שזה אמת, אבל יכול להיות שצריך להיות, לדעת איך להתנהג עם האמת, זה לא איזה משהו, של אתאיסטים, כל הרעיון הזה. אז יכול להיות שזה הדרכה באמת נכונה. לפחות הרמב״ם ביקש, והם לא קיימו, בסדר, אז הוא משביע, אבל כבר דיברנו שההשבעה הזאת לא עובדת לפי הלכות שבועות. זה סוג של, אני מבקש בצורה מאוד, אני מאוד מבקש, בסדר? יכול להיות שמי שרוצה להיות תלמיד נאמן, הוא צריך באמת להסתיר את הסוד, את מה שהוא מבין, את מה שלא מקובל. בסדר, זה יש לך מרווח לשחק, על כמה אפשר להגיד קצת לא מקובל ויותר, אבל עדיין נשאר סוד, עדיין נשאר משהו שלא נכון לגלות תמיד. זה משהו אחד. עכשיו, משהו שני שיוצא מהקטע הזה, וגם הקטע הבא, זה שאני, אם קוראים את הקטע השלוש, עם ההמשך ועם קטע ארבע, אז יוצא פה שהרמב״ם מבין שיש שלושה פירושים לספר שלו. ואני אולי אמרתי את זה בפעם הקודמת, אני עושה את זה קצת יותר ברור, וזה, שני הקטעים האלה, כן, גם בקטע שהוא מדריך את שלושת סוגי הקוראים, כאילו, וגם בקטע שהוא אומר את זה מפורש, שיש שלושה, זה הכל מולך על אותו מבנה. שהוא אומר,
יש שלושה סוגי קוראים למורה נבוכים. יש סוג אחד שאפשר לקרוא לו, אני נקרא לו המשכיל, כן? התלמיד של הרמב״ם האמיתי, שזה האחד שמכיר את כל ההקדמות ומבין את הרמזים של הרמב״ם, מדבר את השפה שלו, וגם כנראה צדיק, כן? גם יש לו מידות טובות, כל התנאים שצריך בשביל להבין את הדברים האלה, והוא מבין את כל הספר, הוא מבין את זה על כוונת הרמב״ם, על הכוונה האמיתית. זה בקטע הזה, זה האמצעי, כן? השלם מבני אדם, המאמין בתורה הנבוך, הוא יפיק תועלת מכל פרקיו, יש לו הרבה שמחה, כפי שרמב״ם הסביר בפרקים האחרים, בחלק ראשון, שההשגה היא מובילה לשמחה מאוד גדולה, ויש על זה שיחה שלמה, שצריך לדבר בפירם ממש, תאישו על השמחה, אני דיברתי קצת בסוכות על זה, אבל יש עוד מה להגיד. אבל זה קורא ראשון, כן? אפשר להגיד התלמיד של הרמב״ם. יש קורא שני, שאמצעי, שרמב״ם קורא לו מתחיל בעיון, כן? אנחנו יכולים לקרוא לו, אם רוצים להניח, למשל, שהפירוש האמיתי של הרמב״ם הוא הפירוש של אבן תיבון וכאלה, אז הראשון הוא אבן תיבון, השני הוא הרמב״ם, כן? הפירוש השני, הוא אומר, אתה תשיג תועלת בהרבה פרקים, כלומר, הרבה פרקים מהספר כתובים בצורה שיועילו גם לאנשים לא מאוד חכמים, שלא עומדים על הכוונה הכללית של הרמב״ם, כן? הם עומדים על כוונה פרטית, למשל, מה שכל המפרשים אומרים, הם יבינו את כל החלק הראשון של איך לפרש את כל הפסוקים בתורה שנראה מהם הגשמה, שזה משהו מועיל לכל אחד, כן? הרי לפחות מאז שהרמב״ם ניצח ואף אחד לא מאמין שהקדוש ברוך הוא גוף, אז ודאי שכולם רוצים לדעת, אז איך מפרשים את הקטע הזה, ואיך מפרשים את הקטע הזה, והחלק הראשון במורה, פחות או יותר, פירוש רוב המקומות המוקשים במובן הזה, וזה מועיל באמת לכל אחד. וזה ממש כמו שהבאתי ישוע שעבר, שכמו שיש יהודים בני זמננו שאומרים ממש את זה, אומרים, הם שמעו שהמורה הוא ספר קשה, ספר שנוי במחלוקת, ואומרים בסדר, אולי יש קטעים שנויים במחלוקת, אולי בחלק השני כשמדבר על חידוש העולם, ואולי בסוגיה של נבואה, אולי בסוגיה של השגחה, יש כמה דברים שלא מקובלים, אבל יש הרי חצי מהספר לפחות, הוא דברים מקובלים, שאפשר להגיד אותם בכל שיחת מוסר, ואף אחד לא יחלוק עליך הפוך, תגיד שהרמב״ם הקדוש אומר במורה נבוכים, וזה מאוד מועיל, וכל בעלי מחשבה שמחים עם זה, והרמב״ם עצמו מתכוון לזה. הוא אומר, אני יודע שתפיק תועלת מכל הפרקים, ותשמח במה שאתה מבין, ואם אתה מוצא קטעים לא מובנים, אז תדון אותי לקו זכות. וזה ממש מה שהרמב״ן עשה, הוא דן את הרמב״ם לקו זכות, הוא אומר, זה כבר עניין מוסרי, כן? אם אתה נהנה ממשהו, אז לפחות תגיד תודה, לפחות אל תצעק עליו. זה כבר, דיברנו קצת על זה שבוע שעבר. לא צריך תמיד להיות מבקר. אם ספר מועיל לך בשורה אחת, אז תגיד תודה, ושאר הספר כאילו לא נכתב, כן? זה לא מזיק. סך הכל לא עונה על השאלה שלך, בסדר? אז תגיד. ובכלל, יש באמת עניין לדון לקו זכות, ואפשר להגיד שמרומס פה גם מה שמכנים מעיקרון החסד, כן? שיש כזה דיון לקו זכות אפיסטמולוגי, כן? תשאר שזה יותר טוב לחיות בעולם שבו אתה מניח שאנשים אומרים דברים שעושים סנס, מאשר תמיד להניח שאנשים אומרים שטויות, כן? כי פשוט ככה אתה לומד דברים, כן? אתה לומד מכל אדם הוא חכם, לאו דווקא כי כל אדם הוא חכם, אלא תמיד יש אפשר ללמוד, אם אתה פרשן טוב, אתה יכול ללמוד מבני אדם אפילו שהם לא התכוונו, מה זה משנה? אתה לומד, כן. אבל זה בעצם מופנה לאיש השני, כן? ואנחנו אומרים שממש עשו את זה. ואז יש את האיש השלישי, האיש השלישי הוא המתנגד של הרמב״ם. האיש השלישי הוא מה שהרמב״ם שופך עליהם את זעמו, הוא אומר שהם מבולבלים, שמוחם מזדהם בהשקפות מוטעות ובדרכים מסולפות, והם חושבים שהם... זה כאלה בעצם, אפשר להגיד, זה אנשים שעוד יש להם אידיאולוגיה, כן? שעוד יש להם תיאוריה, אפשר להגיד הקלם, אני רמזתי, אבל באופן כללי אנשים שהם כבר יודעים את כל התשובות, כן? שהם כבר יודעים את כל המדע, והם לא יודעים, ובגלל שהם לא יודעים, אז הרמב"ם אומר, הם מאוד יתרכזו עליי, ואני מבין למה, כי אני הרי יש להם מטבע טוב, ואני אומר שזה מזויף, כן? זה הדימוי שלו למאבק שלו עם האנשים האלה, ואותם, הוא לא באמת יש לו מה להגיד להם, כן? הוא אומר בסך הכל, אותם אנשים, אותם מתנגדים של הרמב״ם, באמת הרמב״ם לא חושב שיש להם תקנה, והוא לא יכול לעזור להם, כן? הוא יכול לבקש מהם שיעשו דיון לקו זכות וזה, אבל האמת שהוא מתווכח איתם, הוא עושה לריב איתם והוא אומר נכון, אתם
אתם חושבים שאני רשע, שאני טועה, וזה בגלל שאתם טועים. כן? הוא רב איתם, הוא לא... וזה אנשים באמת שהוא מתכוון אליהם בסוף, שמדבר על 10,000 טיפשים, כן? הוא לא מדבר על כנראה, הוא לא מדבר על אלה שבחלק אמצעי, הם לא טיפשים, הם תלמידי חכמים, כן? הוא יקרא להם אנשים שמכירים רק את התורה, ולא את הנבוכים, לא את המדע, בסדר? הוא מדבר, פה הוא מדבר למשל על אנשים שהם חושבים שמאמינים בהגשמה, כן? שזה באמת ביטויים שהרמב"ם משתמש לגביהם, גם במקומות אחרים. אם אתה חושב שהרמב"ם כופה בגלל שהוא אומר שאין אלוהים גוף, ואתה חושב שיש לו, אז תדחוף, תחשוב. זה בעצם מה שהוא אומר. ואת הוויכוח הזה הוא קצת ניצח וקצת לא, זה קצת, זה כבר עניין פחות מוכרע. עכשיו, החלק השלישי, החלק האחרון בהקדמה הזאת, מדבר באמת, כן, עוד חמש ושש, מדבר באמת, כן, עוד החמישי, השישי, מדבר על השאלה, הוא פסוק של עונה על השאלה, אם יש כזה סכנה, אם אני כותב ספר שאני צריך לכתוב עליו אזהרות, אל תפרשו אותי, תפרשו אותי, ואל, כן, איך, כמו שאומרים, נו, אל תוציא אותי מהקשרו, כן, כל מיני דברים, אז למה הוא עושה את זה לך תחילה? כן, הרמב"ם הוא איש חכם, הוא לא רק איש חכם, הוא גם איש פרגמטי, הוא לא מאמין שיש מצווה להגיד את האמת, בפני עצמו, כעיקרון ראש בקיר. אבל יש באמת שאלה טובה, כן, יש שאלה של מוסרית, שאלה פרגמטית. אם אתה כותב ספר שלהם שצריך לו הגלמות ועזרות ועזרות, כן, כמו ש... אז למה אתה עושה דברים כאלה מסוכנים? למה אתה מכניס את עצמך? אז יש באמת שתי שאלות שונות שצריך לשאול פה, וישראל שאל טוב בשבוע שעבר, ואני באמת, נראה לי שצודק, אבל נגיע לזה. יש באמת שתי שאלות, כן? שאלה אחת, אם הרמב"ם יודע שיצעקו עליו שהוא אפיקורס, כפי שקרה, כן? אז כאילו זה קצת מוזר, אלה שאומרים שאי אפשר שיש פירוש אפשרי ברמב"ם שהוא... סוג של אפיקורסיס לפי מי שלא אוחז ככה. הרי הרמב"ם מדבר על האפשרות הזאת, וזה באמת קרה, זה לא משהו שתיאורטי, כן? או אפילו מה תגיד לי זה, אם יש משהו שאפשר להוביל לטעויות, אז למה אתה עושה את זה? כאילו, למה אתה, שיצעקו עליך, למה אתה מכניס את עצמך לבעיות? זה לא מצווה. אולי זה כן מצווה, אבל זה צריך להיות התשובה. אז זה שאלה אחת, ושאלה שנייה זה למה אתה מזיק לבני אדם, כן? הרי הרמב"ם מבין שיש בזה נזק, שיש... כפי שאומר, אולי זה קצת, זה החלק היותר שנוי במחלוקת, אבל זה ברור שכשאנחנו אומרים שיש דברים שיובילו את אנשים לטעויות, או לכפירות, או לעוולות מוסריות, או לבלבולים, מה שזה לא יהיה, אז יותר טוב לא לעשות את זה, כן? זה מזיק, יש בזה משהו שיכול להזיק, באמת, והרמב"ם חושב שהסתרת הסודות היא לסיבה טובה, כי אנשים לא יבינו אותם נכון ויוציאו אותם לידי פירושים לא נכונים, וזה יזיק להם, אז אולי באמת מצד המקבל, מצד אלה שהוא מזיק להם, באמת גם לא רואי לעשות את הדבר הזה, לכתוב ספר. והקושיה הזאת היא קושיה מאוד טובה על הרמב"ם, מאוד חזקה. הרמב"ם מבין את זה, זה קושיה טובה. ולא רק שזה קושיה טובה, זה גם ההלכה. כי הרמב"ם מבין את כל ההלכות האלה שמדברים על הסתרת הסודות, כל המסכת חגיגה, וכל הרמב"ם בחלק השלישי, מביא עוד מאמרי חז"ל, שחז"ל ממש מבטיחים שכר גדול. למי שמסתיר את השדות, למחסה העתיק, שהם יקבלו שכר, אני לא זוכר את הלשון בדיוק, שיקבלו שכר גדול למי שמסתיר את השדות שסתירם עתיק יומים. אז כאילו, והרמב"ם אומר שמי שחושב על זה, הוא מבין שזה נכון, זה לא רק קבלה, זה גם נכון, באמת מקבלים ראוי להסתיר את השדות האלה, ויש לו את כל הפירושים בחלק א', בפרקים למד שם. ולמה זה ככה? אז כאילו, לא רק שזה שאלה למה הוא עושה את זה, זה גם שאלה שהוא עובר על ההלכה, שהוא... שההלכה היא בעצמה הספרה הזאת, כן, זה לא באמת שתי דברים, אבל יש גם מקורות שתומכים בזה, וכפי שהרמב"ם מביא מקודם, גם המקובלים, גם החכמים, גם הפילוסופים הקדמונים, הפלטון, החזו שלא ראוי לגלות את הסודות. זו שאלה מאוד חזקה של הרמב"ם על עצמו. ופה הרמב"ם במספר 5 אומר ששאלה טובה, ולא רק שאלה שאתה שואל, זו שאלה שאני שאלתי את עצמי, ולא חדלתי מלחשוש מאוד מאוד מלכתוב את הדברים האלה. כן? ואז הוא מוסיף לעניין, אפשר להגיד, עניין רביעי בקושיה. לא רק שזה הלכה, ולא רק שזה ספרה, ולא רק שיש בזה שתי סוגי נזק, זה גם מנהג. והקטע הזה הוא קצת מאבק של הרמב"ם אחרים, כפי שכבר רמזנו וראיתי שזה נכון. כי הרמב"ם אומר, הרי אף אחד לא כתב את ספר כזה באומתנו. כן? מדויק.
בישראל, אף אחד לא כתב ספר שעוסק בשדות האלה, מימות העולם, או לפחות בזמן הגלות. יכול להיות שבגמרא יש מאמרים נסתרים שמדברים על זה, בדרך משל, ובוודאי במקרא. אבל בזמן הגלות אף אחד לא כתב ספר שעוסק בזה עדיין, אז כאילו אני גם חורג מההלכה וגם מהסברה וגם מהמנהג. ופה הקטע הזה הוא משתמע לשתי הצדדים, הוא גם מתכוון, אז כאילו, זה גם סיבה למה הוא צריך לכתוב את הספר, כן? עכשיו, למה זה סיבה שהוא צריך לכתוב את הספר? אז האמת צריך להמשיך לחלק א', פרק א', אני חושב, או א', כתבתי לעצמי איזה פרק שאני לא יודעת. חלק א', פרק א', כשהוא מדבר על הכלם, כן? הוא אמר הרי בהקדמה שהוא הולך להסביר את שיטות הכלם ולמה הוא לא מסכים איתם. אז הוא עושה את זה בסוף החלק הראשון, ויש לו שלושה פרקים מאוד גדולים, יותר משלושה, שמסכמים את כל השיטה של הכלם לפי דעתו, ומסבירים אחרי זה למה הוא חושב שהם לא צודקים. ושם הוא מתחיל את הסיפור שלו, את הסיכום ההיסטורי שלו, עם סיפור שהולך פחות או יותר כזה, שהוא היסטורי, הוא חצי היסטורי. החוקרים ההיסטוריים, ההיסטוריונים, קצת חולקים עליו בזה, אבל הוא אומר ככה, שלא חובר בספר באומה שלנו, בזמן הגלות, על הנושאים של תיאולוגיה, מימות החורבן, כן, מימות החזל, כפי שאמרנו, ועד, הוא סופר סיפור כזה, שעד שבאו הפילוסופיה היוונית, התחילה להיות נפוצה אצל הגויים, ואז הנוצרים הראשונים, שזה נכון, הוא מתכוון לאחד שקראו לו ג'אם פילאפנס, שגר במצרים נראה לי, הרבה לפני הרמב"ם. והוא ראה שהפילוסופים האריסטוטליים מלמדים את קדמות העולם, והוא כתב ספר עם ראיות נגד העניין הזה. זה אצל הרמב"ם תחילת הכלם. ואז, אחרי שהמוסלמים הומצאו, אז הם לבו מהנוצרים האלה את הטענות האלה והרחיבו עליהם, ומזה יש לנו את הכלם, ויש את כל השיטות של הכלם, מטזולה והשריעה ועוד שיטות. והרמב"ם אומר, ואז באמצע המהלך הזה במקרה היו יהודים, שהוא מתכוון לרב סעדיה גאון בעיקר, היו יהודים שקראו את השיטה הפרטית הזאת שנקראת מטזולה, שזה קט אחת מהכלם, והם אימצו לעצמם את הראיות האלה, כי הם אמרו, הם חיפשו ראיות לבריאת העולם ומתיות האל וכאלה. אז הם העתיקו כמה מהחלקים של הרב, הרמב"ם אומר, למה הם בחרו בדיוק בשיטה הזאת, הרי יש עוד שיטות, הרמב"ם אומר, כי במקרה זה מה שהיה. אז כאילו הרמב"ם מזלזל מאוד בכל ההגות היהודית שקדמה לו, שזה אומר הסג וכל ההולכים בדרכו, הרחבות הלבבות וכאלה, בגלל שהוא טען שהם פחות או יותר מעתיקנים של כלם מסוים, שהם אפילו לא מבקרים את זה, הם פשוט מעתיקים את זה כי זה נראה להם הכי נוח והכי טוב, ובקיצור זה לא משהו מקורי, זה לא משהו שהוא חייב. במילים אחרות, רמב"ם, אז יש שאלה למה רמב"ם כותב את זה, כן? רמב"ם מאוד לא אוהב את הכלם, אז זה סיבה. אבל יש עוד סיבה שהוא העניין המסורתי, כן? הרמב"ם כותב ספר שכותב בו חידושים, וזה יבוא מישהו, והרמב"ם גם בהקדמה לחלק השלישי מדבר על זה, יבוא מישהו ויגיד מאיפה, מניין לך, כן? מאיפה הבאת את כל הדברים האלה? הרי אנחנו יהודים, אנחנו מכירים כל דבר, כתוב בתורה, כתוב במדרש, כתוב בתלמוד, זה משהו, הרמב"ם אומר דברים שלא כתובים לא בתורה ולא בתלמוד ולא בשום מקום. ועל זה יגידו, אז הוא הרמב"ם עונה על זה, התשובה הרמב"ם עונה על זה, זה כן כתוב, אבל כתוב רק בהסתרה, בגלל שהתלמוד עצמו אומר שאסור לכתוב את הסודות, אז אני טוען שמה שאני אומר כתוב שם, אבל אתה לא יכול לראות את זה כי זה סודות. זה בסדר, אז הוא יסתדר עם המקרא והתלמוד. אבל אז הם ימשיכו לשאול אותו, ומה עם רב סעדיה גאון? הרי הוא כן כותב, ולא רק ברמזים, הוא כותב את מה שהוא חושב, וזה לא כמו שאתה אומר. אז לכאורה יש מסורת שסותרת לפחות חלקים מהתורות של הרמב"ם. הרמב"ם עונה על זה, הרב סעדיה גאון הוא לא מסורת יהודית. כן, בדיוק כמו שאחרים עושים אחרי זה לרמב"ם, הוא עושה לקודמים אליו. אומר, סעדיה גאון, הוא בסך הכל העתיק, מאיזה מוסלמי, מה, אני חייב להתייחס אליו בכלל? הוא ניסה להיות פילוסוף, לא כל כך הצליח, אני יותר מוצלח, ואני אומר לך, אתה פירוש האמיתי של התורה לפי הפילוסופיה, אבל אני לא חייב להתייחס למסורת שקדמה לי אצל היהודים, כי אין כזאת מסורת. הוא מאוד ממעט את המסורת הזאת, בשביל שהוא יוכל לבסס את החידושים שלו בלי, על דף ריק, כאילו. אז זה גם מה שכתוב פה, שלא חובר חיבור באומתנו בזמן הגלות הזה, בעניין הזה,
אז זה גם סיבה למה, זה גם כאילו שאלה שהוא מחדש מגדול, אפילו שבאמת שבעיקר העניין של לכתוב ספר על העניינים האלה כבר קדמו, באמת שצריך לשאול, שזה מעניין, כן, הרי הרמב"ם היה לכאורה צריך להגיד, הרב סעדיה גאון, שהוא גם מכיר בסמכות ההלכתית שלו לפחות, כבר התיר את הדבר, אבל לא, זה לא מספיק לרמב"ם, כי התורות של הרמב"ם הם עוד הרבה יותר מסוכנים מאשר התורות של הרב סעדיה גאון, כי הרב סעדיה גאון בסופו של דבר, אפילו שאולי, לפי ערך מה שמלמדים היום בבתי ספר זה מסוכן. אבל לפי מה שהיה, אז רב סעדיה גאון ראה את התפקיד שלו כפחות או יותר אפולוגטי בלבד. זה דיון גדול מאוד, אבל לפחות באופן יחסי לרמב"ם, רב סעדיה גאון הרבה יותר אפולוגטי, כלומר הוא ספר של הגנת הדת, כמו שהכוזרי שגם קדם לרמב"ם, הוא כותב על הכותרת שלו, אני מגן על הדת היהודית בפני המתנגדים אליה. וזה אף אחד לא יכול להגיד שזה אסור, כי זה מגלה סודות. אולי קצת, אבל אז זה משהו טוב, הוא עוזר לחומות הדת. הרמב"ם הרי כותב ספר שהוא אולי הורס חומות של הדת, לפחות לפי קריאה מסוימת, או לפחות הוא לא רק בשביל, הוא לא מגיע, וזה משהו שהרמב"ם מאוד מדגיש, הוא לא מגיע מהנחה שכל מה שהדת אומרת היא נכונה, וצריך רק להוכיח את זה, הוא מגיע מההתחלה ורוצה להוכיח בוסרה שכלית טהורה. זה באמת לא סוג של חיבור שאף אחד לא חיבר לפניו, לפי דעתו לפחות, אחרי שהוא זלזל באחרים. אז איך הוא יחרוג מהנהוג ויכתוב את הדברים האלה? אז לזה הרמב"ם אומר, קודם כל הוא נצא לפי שתי מאמרי חז"ל, שהם לא רק שתי מאמרי חז"ל, כן, הם גם שתי יסודות, שתי מהלכים שצריך להבין איך הם עוזרים לו. דבר ראשון הוא מביא מאמר, הוא אומר שבכגון זה, כן, זה המאמר שמובא בברכות ובגיטין, שעת לעשות להשם הפרו תורסתך, והשני זה המשנה באבות שכתוב בכל מעשיך היו לשם שמיים. אז אני אחזור למה שכתוב במפרשים על זה קצת ובקצת שיפוץ. כלומר, יש שתי אופנים, ובאמת, כשאנחנו מסתכלים באופן יותר כללי, כשאמרתי שמעניין אותי באופן יותר כללי איך אנשים מתרצים לעצמם את המתח הזה, בין לגלות דברים שלכאורה אסור ולא לא, לא, לא חכם לגלות. אז יש שתי סוגי תשובות שצריך באמת מאוד להתפנם בהן. יש סוג של תשובה אחת שמדברת על שינוי העיתים, כן? אם קוראים אלה שהדפיסו את הזוהר, יש על זה היסטוריה שלמה, יש פסק מפרסם שנתפס בהקדמה של הזוהר, של רבי יצחוק דליטס, יהודי אחד איטלקי נראה לי, שהיה עירה וחה באיטליה, שכחתי מי, שכתב מפרסם, לא זוכר, שכתב תשובה שעשו להדפיס את הזוהר, הרי עשו, אני כתוב שעשו לפרסם דברים של סוד, אז מה זה להדפיס? להדפיס היה בהתחלת הדפוס אז, כן? זה ממש להדפיס, זה משמעותו, לספר לכל העולם. אז בסדר, זה בכתב יד, זה מועתק, אחד לשני, זה בסדר. אבל ממש להדפיס זה כמו שנגיד היום, כמו שאפשר, שאיר היום שיש ויכוח אם לשים את הזוהר ביוטיוב, כן? זה צריך להסתכל על זה במצב פחות או יותר כזה. והיה התנגדות גדולה, ואז הרב דלטש הזה, שאחרי זה אריזל בא ואמר שזה, הוא היה לו נשמה מאוד גדולה, כי הוא מאוד אהב את הפסק הזה. והוא אמר שמה שכתוב, זה אחת התשובות שלו לפחות, יש לו עוד תשובה. ואמר שמה שכתוב שעשו לגלות סודות, זה היה אז. זה רפורמי, כן? זה לפי העיתים. זה היה אז בזמנם של חז"ל, מכל מיני סיבות, אבל עכשיו הזוהר בעצמו אומר, שבימות המשיח, או קרוב לימות המשיח, כן, זה סוג של משהו משיחי. אבל כשאומרים משיחיות, אז בעצם מתכוונים על התקדמות היסטורית, כן? משיחיות יכולה להיות קטגוריה הרבה יותר גדולה ממה שהם גם רצו שיבוא המשיח ממש. אבל זה גם אומר שהזמנים משתנים. מה שהיה פעם סוד, דיברתי על זה קצת בשיעור אחר, מה שהיה פעם סוד, לא מוכרח שיהיה היום סוד. ומה שהיה פעם יותר חכם להסתיר, יכול להיות שהיום יותר חכם לגלות דווקא, כן? אז בשתי המובנים, קודם כל יכול להיות דברים שפשוט התפרסמו והם כבר לא סודות. ויכול להיות גם שהמצב משתנה, כן, האיסור הזה הוא לא איזה איסור מוחלט, שכמו שרבנו הקדוש אמר, האיסור לכתוב תורה שבעל פה, יש לו סיבות טובות, ואני מבין אותם, אבל יש לי סיבות עוד יותר טובות, כן לכתוב את התורה שבעל פה, כי אחרת תשתכח התורה, ואני שוקל את הפסד מצווה כנגד שכרה, ואני אומר שהעת לעשות לשם, כן, זה עומד על שינוי העיתים. בזמן הזה כן צריך לעשות, אז כמו שנגיד חפץ חיים אומר על בית יעקב, כן, נכון שכתוב בגמרא שלא לעשות, ועכשיו אני אומר שכן צריך לעשות, למה? כי זה לא איזשהו דרייס, זה משהו, זה חז"ל רואה את זה יותר חכם, ואני חושב שיותר חכם בשביל היהדות כן לעשות בתי ספר לבנות. אז זה סוג של תשובה אחת, ושאני חושב שהרמב"ם רומז, והוא מרפרנס לרבי יהודה הנשיא, שאמר שעכשיו הוא לא הזמן של חז"ל, ואולי יש כל מיני סיבות, אפשר להגיד כי התפרסם יותר הפילוסופיה ש...
צריך להסביר איך היא מתאימה לתורה, או שאפשר להסביר סתם שאנחנו, הרי רמב"ם מאמין בהתקדמות הדורות, שיש למנחם קלנר ספר שלם על זה, נוכיח את זה, אבל רמב"ם מאמין, והוא כתב במפורש, שהחוכמות מתקדמות כל הזמן, אז אולי באמת בזמן חז"ל לא הבינו כל כך טוב, ובגלל זה הם פחדו מלהסתיר, ועכשיו כבר הגיע הזמן שאנחנו יותר טוב מבינים, אז זה משהו אחד, וזה עת לעשות לשם, באמת, אז צריך לדייק, כי רמב"ם בכלל, הרי יש לנו את הדבר הזה, שרמב"ם מעתיק חצי פסוקים, ואז המדפיס משלים הרבה פעמים את הפסוקים, בשביל שנבין את ההקשר, אבל פה הרמב"ם באמת לא העתיק את החלק השני של הפסוק, שזה לכאורה עיקר המקור שלו. אז אולי באמת מתכוון רק העניין הזה של עת לעשות, שזה מדרש על המילה עת, כן, שיש עת כזאת ויש עת כזאת, לפעמים מהזמן זה כן לגלות את הסודות, כן? זה משהו אחד. משהו שני שבוודאי קשור לזה, אולי צריך את שניהם, ומשהו השני זה המשנה שאומרת וכל מעשיך יהיו לשם שמיים. והמשהו השני הזה הוא באמת משהו מאוד רדיקלי, כן, הרמב״ם בשמונה פרקים, פרק חמישי, הזכיר את המאמר הזה ואמר שזה ממש מאמר שגדולי הפילוסופים היו מתאמצים כמה שנים לכתוב משהו כל כך חכם כמו המאמר הזה, הוא מעתיק את הגמרא על זה שכתוב אפילו דבר עבירה, שזה אומר, אפשר להגיד בצורה הכי חריפה שאפשר, שהטוב והרע לא נמדדים לפי המעשה, אלא לפי הכוונה. כן? במילים אחרות, גם משהו שיש בו עבירה, אפשר להגיד ממש עבירה, אפשר להגיד כל מיני עבירות כמו לכתוב צודות, שאולי לא, אחרי שלא יודע איזה מתרג מצוות זה עובר, אבל זה סוג של משהו לא טוב, יש בזה סוג של עבירה. זה רק עבירה כשאתה מתכוון לרע, כשאתה מתכוון לא לשם שמיים, אבל כשאתה מתכוון לשם שמיים, אז כל דבר יכול להיות מצווה, וכל דבר יכול להיות גם עבירה, הפוך, כן? אפשר לעשות מצווה, משהו שהמעשה שלו מצווה, אבל בגלל שאתה לא מתכוון לשם שמיים, זה נהיה עבירה, וזה נקרא שלא לשמה, והרמב"ם, כבר למדנו שרמב"ם ממש מאמין בשלא לשמה, והרמב"ם לא מקבל את, כן, אריה שטרן הזכיר את זה במקום אחר, אבל הזכרתי, אבל הרמב"ם לא מקבל את התירוץ של תוספות, שיש סוג של שלא לשמה שהוא בסדר. הרמב"ם חושב שכל שלא לשמה לא בסדר, וזה לא סתירה מה שכתוב ש... לעולם יעסוק שלא לשמה, כי רוב האנשים הם לא במדרגה הזאת, וזה לא אומר שזה טוב, כן, זה עדיין באמת רע. אז זה תשובה, כלומר התשובה היא, בגלל, אחרי זה צריך לשאול שאלה שלישית, מה הכוונה הטובה שלך, אבל התשובה היא שנכון, זה תשובה ממש של הוויר לשמוע, כן, שרמה אומר, נכון כתוב בהלכה שאסור לי לעשות מה שאני עושה, אבל בגלל שיש לי כוונה טובה, אני חושב שאני מתכוון לטוב, שזה באמת צורה אחרת של להגיד משהו מה מקודם, שאני עושה את השיקול שלי שהטוב שיוצא מזה הוא יותר מהרע שיכול לצאת מזה, אז בגלל זה אני אעשה את זה, אני לא אחוש למה שזה אסור, כן? אז זה מישהו כותב ספר, אומר אני עושה עבירה, בשם הממרה הזאת וכל מעשה חיו לשם שמיים. עכשיו באמת חסר לנו, אז הוא אומר על שתי הנחות הסתמכתי במה שכתבתי, כלומר שתי הנחות האלה הם בוטחים לי את הפסח, לעבור על דברי חכמים, או לעבור על השכל הזה שאומר לא לגלות את הסודות. אבל באמת שעוד חסר לו, ואני חושב שבזה הוא מגיע לסיכומו של דבר, חסר לו להסביר את הכוונה הטובה, כן, אתה אומר בסדר, אז אם יש לנו כלל, אם יש לך כוונה טובה, מותר לך לעשות, הלשון של הרמב"ם פירוש משניות, זה לעשות משהו שיש בו צד עבירה, כן, הוא נזהר מלהגיד ממש עבירה, אבל זה לא משנה, כן, כי הרי, למה הוא נזהר דרך כלל, אני אגיד, כן, צריך לדייק נכון. הרמב"ם בשמונה פרקים אומר שאפילו לדבר עבירה, אפילו משהו שיש בו צד עבירה. למה הוא לא כותב אפילו עבירה? אז היה אפשר להגיד פירוש מסורתי, בגלל שהוא לא מתיר עבירות ממש, רק מתיר איזה חווייסנש, להתפלל אחרי זמן תפל, שזה לא ממש עבירה. אני חושב שהפירוש הוא הפוך. הפירוש הוא שהרמב"ם לא מאמין שזה עבירה, אז זה לא באמת עבירה, זה רק עבירה בצד מה, כי בדרך כלל צריך לקיים מה שכתוב בשולחן ערוך, אבל לא תמיד צריך. אז זה צד עבירה, זה לא עבירה, כי הרי השם שמיים הופך את זה מעבירה למצווה. אז הוא לא יכול להגיד שזה ממש עבירה, זה הפוך ממה שהיה אפשר לפרש. אבל טוב, אם חזרה לזה, אז צריך הרי, אז נכון שיש לך את ההתר הזה, של כוונה טובה, ואולי שינוי העיתים, שזה שתי סוגי נגיד אותו דבר, כן, אולי צריכים את שתיהם. אבל מה באמת הסברה שלך? כאילו, מה הכוונה הטובה שלך? מה בעצם הסברה? למה אתה שוקל את זה כרווח יותר מהפסד? אז למה מסביר את עצמו? והוא אומר ככה, אני האיש, שלחצו הדבר וצא לו המקום, לא מצאתי תחבולה ללמד את האמת המוכחת, אלא בדרך שתתאים לאיש מלא אחד, ולא תתאים לעשרת אלפי בורים, אבחר לומרה לאותו אדם, לא אשים לב לגינויין של הבריאות הרבות. אז רמה אומר, והוא אומר את אותו דבר
בהקדמה לחלק השלישי. בהקדמה לחלק השלישי, הרמב"ם חוזר על אותו דבר שכבר אמרתי שהוא אומר גם בסוף החלק הראשון, שלא חובר חיבור שהוא מתעסק במעשה בראשית ומעשה מרכבה בכל זמן הגלות, והוא עוד פעם הרי שם הוא מגיע ממש לפרש את מעשה מרכבה של יחזקאל, שזה לכאורה עיקר הספר. והוא עוד פעם מתנצל למה הוא כן עושה את זה, והוא אומר כך, אני אגיד מה שהוא אומר שם, כי אני חושב שזה פירוש יותר מפורש למה שכתוב פה. הוא אומר, הוא אומר שם משהו כזה, הוא אומר שאני הרגשתי, אני פשוט רוצה לפתוח את זה, שאני לא אעשה אגיד שקרים. אוקיי, אז הוא אומר ככה, שהיה ראוי לא להמשיך את המסורת שלו, לא להגיד שום דבר על זה, אבל הוא לא היה יכול להשלים עם העבודה שהוא נודע לו דברים, כן, הוא רואה, הרמב"ם מסתכל ככה. יש פה חור מאוד גדול בידע, כן? החכמה הכי חשובה, הכי נצרכת בתורה, היא מעשה בראשית ומעשה מרכבה. ואף אחד, מאז המקרא, מאז הגמרא אולי, לפחות, אף אחד לא הסביר את הסודות האלה. ורמב"ם חושב שהוא כן הבין אותם. אנחנו עוד אחזים לפני ההסבר, אבל הוא חושב שהוא הבין אותם. הוא מדבר שם, הוא לא קיבל את זה בקבלה ולא בנבואה, אבל בסוג של, הוא בעצם מתכוון חצי נבואה, הוא קורא לזה השערה, החדש מתרגם אינטואיציה. אבל הוא אומר, אני הסקתי את זה. הוא רואה שהוא השיג משהו שאלף שנה כבר אף אחד לא הבין. והוא אומר, אני לא יכול להשלים עם זה, שאני אמות ואף אחד בעולם עוד לא ידע מזה. הוא היה בעיניי הונאה גדולה בחוקך וחוק כל נבוך. הוא אומר, הוא היה עושק את הנבוכים, את התלמידים הפוטנציאליים שלו, אם הוא היה מת בלי לספר להם הסודות האלה, שהוא השיג, אחרי אלף שנה שאף אחד לא הבין אותם. ועוד דבר הוא אומר שם, שזה היה נראה לו או שכאמת נראוי לו, או קנאת תמוריש ביורש על ירושתו. כלומר, הרמב"ם מסתכל שיש פה מידות מגונות. אם הוא לא היה מספר את הסודות שהוא הבין, אז הוא היה, קודם כל, זה לא שייך אליו, הוא מרגיש חובה, הוא מרגיש מחויבות לתלמידים הפוטנציאליים שלו, כן, אני לא יודע אם היו תלמידים כאלה, אבל התלמידים הפוטנציאליים שלו, שהם יכולים להשיג את זה, כן, אלה שראויים, אחד מיני אלף הזה. הוא מרגיש חובה אליהם, הוא מרגיש שהוא לא יכול לפתור את עצמו מזה, מכל הזה, שכל המסורת של אלפי שנים וכל ההלכות וכל הספרות, לא מספיקים לפתור את עצמו מהחיוב של לספר את מה שהוא השיג בכוחות עצמו. ודבר שני, שזה היה נראה לו נובע מקנאה. הוא אומר, כמו מישהו, אם הוא היה לא מספר, הוא היה חושב שזה קנאה, כמו מישהו שיש לו הרבה כסף, הוא לא רוצה להוריש את זה לבניו. אז יש כאלה אנשים, כן? אז זה נראה לו מידה מאוד מגונה. וזה הסיבה שהוא חיבר ספר, ואז הוא אומר, אז עדיין אני לא יכול להגיד את זה בגילוי, אז הוא כותב ככה ברמזים, וזה קשה לכל השאלה של בדיוק איך הוא כותב את זה. אבל זה נראה שמה שכתוב פה זה קיצור של מה שכתוב שם, והוא אומר, זה מה שאני חושב משהו מאוד חשוב ומאוד יפה גם, אני צריך לתרגל את זה גם, זה גם משהו מעשי, מוסרי. שרם אומר, אני לא יודע, יכול להיות שיש איסורים, יכול להיות שיש חששות, ואנחנו צריכים להגיע לזה. אבל הדבר החיובי שמניע אותי לחבר ספר, זה תחושת המחויבות שלי לגלות את מה שאני אומר, את מה שאני יודע לתלמידים שלי. אני לא מרגיש שמותר לי למות בלי לכתוב את הספר שלי. ואני מרגיש שזה לא שייך אליי. החוכמה שאני עסקתי היא לא אליי, אני בעל חוב. אני בעל חוב לכל התלמידים שישנם ושיהיו בכל הדורות, שאני יכול לעזור להם בספר, ואם אני לא אספר להם, אני אהיה אגואיסט, אני אהיה כזה כמו בן אדם שמקנה בירושים שלו. אני חושב שזו הערה מאוד חשובה, כי צריך תמיד, אפשר לקרוא את רבא במובן מוסרניקי כזה, כן? מה אחד היסודות של המוסר הולך, שכאשר אדם יש, כאשר יש דבר שיש לכאורה סברות טובות, למה צריך לעשות את זה, כן? זאת אומרת שהבעלי מוסר מאוד עומדים על זה והם צודקים.
יש מצווה ממש להרוס למישהו את החיים, כן? זה ממש מצווה. אז אתה צריך לחשוב שבטח אולי אתה לא עושה את זה רק בגלל שזה מצווה, אלא גם כי אתה נהנה לעשות את זה, כן? אז ויש, הבעלי מוסר אוהבים, חושבים שצריך לעשות כזה כלל, שכל פעם שיש דבר כזה, תעשה בכוונה את ההפך, תעשה דווקא את הדבר שלא מתאים לעמידות הרעות שלך. אפילו שיש לך טענה טובה, אובייקטיבית, הרי יכול להיות באמת שמצווה להרוס למישהו את החיים, בסדר? יכול להיות. אבל יותר טוב שאתה לא תהיה רשע מאשר, ולא תקיים את המצווה הזאת, מאשר שתקיים את המצווה הזאת ותהיה רשע. כי כנראה כי הם חושדים בבן אדם מאוד, כן? אבל הם צודקים על פי רוב. כי הם חושבים שבדרך כלל, יש להם כל מיני תכסיסים, איך, אם תסיר את המידה הרעה, תראה שזה כבר לא כזה מצווה, כן? יש לבעלי מוסר כל מיני סיפורים שממחישים את זה, שבסטוס אלנדה סיפר שהוא הלך לאיזה עיר, שהיה מישהו שצעק שהשויכת הוא אפיקורס, וצריך להעביר אותו, וצריך זה, וצריך זה, אז הוא אומר, בסדר, אז אני רואה שאתה אוכל בשר, אז כנראה שאתה לא הולך לאכול אותו, כי אתה חושש שהוא אפיקורס. אז פתאום הוא התחיל להגיד, בסדר, אחרי שהוא אפיקורס, אולי... אז כאילו, כשהיה שאלה של לרדוף מישהו, אז הוא היה אפיקורס, כשהיה שאלה אם לא מותר לאכול, אז פתאום השתנה כל ההלכה. אז אני חושב שרם הוא אומר משהו דומה, ואני רואה את זה, אני אומר את זה, כי אני חושב שזה מעשי. הרבה אנשים שמתנהגים באליטיזם לגבי הסודות שלהם, כולל אני, כן? צריך להיזהר מזה. אני חושד עליהם שזה הרבה יותר מתוך גאווה וקנאה, מהשם מתוך רצון, כן, טהור, לשמור על הסודות. כרי, בוא נהיה רציניים, יש בגוגל, ואין שום דבר נעלם ממכה, כן? אין שום דבר נסתר בעולם. זה לא שאם איזה יהודי אחד בני ברק לא יספר סודות שלא יהיה אפשר לגלות אותם, זה לא. אבל מה שכן יהיה, שלאותם אנשים שיהיו נהנים ממה שהוא היה מסביר, הם חסרים את זה. בין שם זה בגוגל, אם זה במקום אחר. ומה שהוא עושה, מה שבפועל, מה שהמידה שהכי מניעה את ההסתרה שלו ואת כל המשחקים שלו של זה, הם גאווה וקנאה. ואם הוא היה בן אדם טוב, פשוט, אם הוא היה פשוט עובד על מידות שלו ונהיה בן אדם טוב, כן, מישהו שמפרגן. זה, האמת שכתוב, בכל אדם מתקנה חוץ מבנו ותלמידו, אבל אנחנו רואים בחיים שזה לא ככה, שאנשים כן מתקנים בתלמידיהם לפחות, והם לא נותנים להם לגדול. אז אנשים לא, הם מאוד נוח לנו, מאוד נוח לאנשים שאני בא לידע ואני לא רוצה למכור את זה. כי יש כתוב, כי יש מהלכה גם שעשו למכור את זה, אז אני גם צודק, כן? אז זה לא מהלך. הרמב"ם אומר, זה נקרא קנאת היורש בירושיו, כן? קנאת המוריש בירושיו. זה לא מידה טובה, ואני, לפי מה שאני רואה, אנשים שיש להם את המידה הטובה של לפרגן, שהם יכולים להסכים שהשני גם יהיה חכם, אז בדרך כלל הם מוצאים כבר את היתר, כן? של כיצד לגלות לו, כן? אז בוודאי שזה אומר שצריך להסביר את זה עם הקדמות הנכונות, אנחנו לא אומרים להטות, אבל זה משנה את השיקולים לגמרי, כשאתה פשוט מסיר את המידה הרעה הזאת של אני חכם והשני יישאר טיפש. פתאום הרבה דברים נראים אחרת. אז זה דבר אחד שהרמב"ם אומר, אולי זה קצת דרש, אבל אני חושב שזה כתוב. ועכשיו צריך עלי לחזור לשאלה של השיקול, צריך להגיד בסדר, אז יהיה זה סוג של משהו חיובי. למה הוא כן מרגיש חובה? הרמב"ם ממש אומר, באמת שצריך לתקל בזוהר בדרה זוטה, שרשב"י אומר שהוא מרגיש שהוא לא יכול למות בלי לספר את הסודות שלו. כן, אני חושב שזה הולך על אותו דבר. הוא אומר שהוא הולך להתבייש בעולם הבא, אם יגידו לו שהוא לא סיפר את הסודות, וכבר אמרתי כמה שיעורים על המאמר הזה. אבל חלק מזה, זה קשור לזה. זה ממש בושה על בן אדם שהוא כבר השיג משהו, ואז הוא מת, והעולם לא, זה לא נמצא. עכשיו צריך לשאול, בסדר, אבל יש לך לכאורה גם מחויבות לאחרים. וזו השאלה שנשארת, כן? הרמב"ם בעצם עונה, אני חושב שהחשבון הולך ככה, אני מחויב לתלמידים שלי להגיד להם, לעזור להם, לנבוך הזה, והשאף לחלץ אותו איש מעלה בודד עם מה שנקלע עליו, והנחה אותו ממבוכתו עד שיגיע לשלמות וימצא מנוחה. זה החובה שלי. זה בגלל שאני גיליתי, את הסודות שמורים לנבוכים את הדרך, אז אני חושב שזה חובה עליי גם לעשות את זה, להנחותם אל השלמות, אל המנוחה. עכשיו תשאל אותי, אבל מה תעשה עם שאר העולם שקודם כל לא תעזור להם, ושנית, אולי אפילו תזיק להם? אז על זה הרמב"ם לא באמת עונה את התשובה. הוא אומר, אני מעדיף, הוא לא אומר למה, הוא אומר, אני מעדיף את החכם על 10,000 הטיפשים. ופה ככה קראו
רוב הדורות, כל האנשים קראו את הרמב״ם הזה, וזה מתאים לחשבון של הרמב״ם, אפילו שזה לא, אני חושב שישראל צודק, שזה לא כתוב פה. כי מה כתוב פה? קודם כל, איך הבינו הכל המפורשים, אז אני אראה לכם. כל העולם פירש, וגם ציטטו מהרמב״ם. שהרמב״ם אומר שהוא מעדיף להציל את האחד הבודד, האיש מלא האחד, אפילו שבמחיר 10,000 הבורים. באמת שלפי הסגנון שכתוב פה, שזה מדויק כנראה, לא כתוב. כתוב שהוא לא מפחד ממה ש10,000 בורים יצחקו עליו. באמת שהקריאה הזאת היא נכונה. למה אני יודע שהיא נכונה? הקריאה של ישראל. כי יש עוד פעם שהרמב״ם חוזר על זה, ולא רק חוזר על זה, אלא גם מצטט את זה מהמורה נבוכים, שזה באיגרת תחיית המתים. ובאיגרת תחיית המתים, הרמב״ם מדבר שם, זה הרי איגרת תחיית המתים זה אחד האיגרות האחרונות שהרמב״ם כתב, ויש שם הרבה התנצלות שהוא מנסה לחזור אחורה מכל מיני האשמות שאמרו עליו שהוא לא מאמין בזה, הוא לא מאמין בזה. ושם הוא, כשהוא מדבר על הפשטת הגשמות מהאל, הוא אומר שזה היה לו חשוב להגיד לכולם, והוא אומר ככה, זה באיגרת תחיית המתים, מי שירצה לחשוב זה הדעת לנו למום, מי שחושב שזה בעיה, שאני אומר שאלוהים אין לו גוף, הרי זה כפירה, יעשה רצונו. אם ירצה לשים אותו תעוד ושכגה, יאמר. ואנחנו לא נקפיד בזה, לא אכפת לי. בעצם זה כמו שאני אמרתי, שהקבוצה השלישית, רמה אומר, אני חלק עליכם, אני חושב שאתם באמת טיפשים, ואתם טיפשים, ואין לי, אני לא הולך אבל להתנצל על זה. כן? וככה הוא אומר, לגבי דברים אחרים, הוא לא אומר, כן? באמת שאפשר להבין את גם איגרת, כל איגרת תחיית המתים לפי הכללים שכתובים פה, אם רוצים. אבל שם, כי הוא אומר על דברים מסוימים, הוא אומר, אתם צודקים, ואני לא התכוונתי וכו', אבל הדברים שמעט חושבים לו, כמו ההגשמה, שזה היה חשוב לו, אבל הוא לא ויתר על זה אף פעם, וגם לא ויתר על זה שזה יהיה סוד, כי אני רוצה שזה יהיה גלוי לכולם. הוא אומר, אני אגיד את זה, אם יש אנשים שחושבים שאני כואפה, אם אתם רוצים לשרוף את הספר שלי על זה, תשרפו. אם אתם רוצים לשרוף את הספר שלי בגלל שאמרתי שאין העולם הבא, אל תשרפו, כי אני לא התכוונתי, כן? תדונו אותי לקו זכות. אבל אם אתם רוצים לשרוף אותי כי אני אומר שאין אלוהים גוף, תשרפו. לא אכפת לי. אני, למה? שאנחנו נבחר, כמו שביאנו במראה הנבוכים, והוא מתכוון לקטע הזה, שימשך אחרינו בעל שכל על אמונת האמת, אפילו אחד, ואם ירחקו ממנו אלפים מן השכלים למינם בבטל. כן? זה התרגום של הרב שילת. הוא אומר, אני לא אכפת לי, כי האמת הזאת היא כל כך חשובה לי, שאני מעדיף שאיש אחד יקבל את דעתי, מאשר שאפילו אם 10,000 לא יקבלו, ויסרפו את הספר שלי, ואולי אפילו יתרחקו יותר, אבל לא כתוב פה הדבר הזה. הם מאמינים בשטויות, כפי שהוא מגדיר אותם, הם האלה שיש להם חכמות שהן לא חכמות, אז אני מעדיף להציל את האיש האחד האמיתי, וזה עדיף עליי, ולא אכפת לי מ10,000 האחרים. אני לא בשביל כולם, אני רוצה שכולם ידעו את האמת, אבל אם יש לי ברירה שאחד ידע את האמת, ואני אהיה מנודה, וה10,000 לא ידעו את האמת, ואני לא אהיה מנודה, אני בוחר להיות מנודה, ואחד ידע את האמת. זה באמת מה שכתוב, ואפשר לראות את זה מתוך ההקשר של איגרת תחיית המתים, ואני ממש מצטט את זה. אז ודאי שמה שכתוב פה במפורש, זה כפי שלמד ישראל, שכתוב פה שלא מפחד מ10,000 צורפי הספר שלו. אבל, צריך להגיד, שכן, הרמב״ם כנראה כן היה מסכים גם עם הדבר השני, במובן מסוים. כן, ואני קודם כל אגיד מאיפה הוא מגיע הפירוש השני, אני לא הראשון שקרה ככה. כנראה כל אני עשיתי חיפוש, כמעט כל מי שציטט את זה הבין את זה בצורה יותר רדיקלית, כן? שרמב"ם אומר שלא אכפת לו להרוס ל10,000 טיפשים אם הוא יציל את האיש האחד. וזה הראשון, המקור של הפירוש הזה הוא בפירוש שם טוב על המורה, שהוא לא יודע מה המקור, אולי גם קודמים אליו פרשו את זה, אולי פודיקר, אבל הוא פירוש מאוד קרי ואז כולם קראו אותו. וזה אני העתקתי את הפירוש שלו, זה לא כל כך יפה, אבל הוא אמר, וגם באמת התרגום הישן הוא קצת יותר נוטה לכיוון הזה, כי הוא אומר שהוא לא ימצא תחבולות, שהוא מוכן לבאר את האמת שבא עליו מופת, אלא כשיעוט לאחד מעולב, לא יעוט ל10,000 שקלים. כלומר, הוא רוצה ללמד בצורה שמתאימה לאחד מעולה, אפילו אם היא לא מתאימה ל10,000 טיפשים, ראו לבחור למרו להציל המעולה ממה שנשקע בו, והורא לנבחותו עד שישלים וירפא, ולא ארגיש בגנות העם הרב. וכבר, אז זה עוד אפשר לפרש, ועכשיו הוא מצטט מאמר, הרב שם טוב מצטט מאמר, כבר אמר חכם אחר, אני לא יודע מי זה החכם, אבל
הוא מפרש את הרמב"ם לפי אות חכם, מיתת 1,000 שכלים, שכלים, בעבור הצלת איש מעולה, ולא מיתת איש מעולה בעבור הצלת 1,000 שכלים. כי השכלים דומים לבהמות, ובאה המצווה לשחתן לבעלי שכל, כל שכן שאין ראוי לחוש לגנות העם הרב, אם יאות לאיש המעולה. אז הוא כנראה גם מבין שהרמב"ם מילולית אומר שהוא מדבר על גנות, שיגנה הוא השכלים, לא שיגיע להם גנות, אבל הוא כן אומר את ההיגיון הזה, שעדיף, כן, זה וואו, זה אני עוד אביא את זה להלכה, אני עוד אגיד לך. אז השם טוב מביא שעדיף להרוג 10,000 טיפשים בשביל שאיש אחד מעולה ינצל, למה? וזה באמת היגיון של הרמב"ם, הרמב"ם הרי חושב, בעקבות המורים שלו, שהעולם נברא בשביל היחיד המעולה, וכל השאר הם בהמות, וכמו שהגמרא אומרת, עם אורץ מותר לשחתו, כן? זה גם החז"ל היה להם לפעמים מהאליטיזם הזה. אז בגלל זה הוא חושב שזה שווה, ואני ראיתי, יש, בגלל שהוא אומר את זה בנוסח הזה, יש באמת, יש תשובה ביד יהודה, יד, איך קוראים לו? יד אליהו, כן? רב אליהו, שכחתי איך קראו לו. ויד אליהו יש לו תשובה, שמדבר על זה, שיש הרי את ההדפות בהצלת נפשות, כן? יש משנה בסוטה, עוד מקומות איך, מי מצילים קודם וכו'. הוא מדבר על שאלה, אם מישהו, יש קהילה, קבוצה של אנשים בסכנה, אז מישהו אומר שהוא מוכן למסור את נפשו בגלל שהתלמידי חכמים ינצלו. הוא מביא ספר חסידים שאומר שראוי לעשות את זה, ואז הוא מביא את המאמר הזה. הוא מביא שהפירוש שם טוב אומר שמותר, שעדיף להרוג 10,000 טיפשים מאשר איש אחד, ולא להציל, לא למות איש אחד בשביל 10,000 טיפשים, אז הוא פוסק להלכה. שאם יש ספק, אם יש עדפה בהצלת נפשות, שמותר למסור, הוא לא מדבר לאחרים, הוא מדבר שם שהטיפש, למסור את נפשו בשביל התלמיד חכם, כי זה כתוב במקום הזה. וראיתי אחרים כבר אומרים, מה, איזה מראייה זה, להביא ממורה נבוכים, רבני שלנו. אבל יש באמת ספר חסידים שממליץ לעשות את זה. וגם, האמת שגם המשנה אומרת שתלמיד חכם קודם לאמורץ, אז זה לא, השאלה אם זה באמת הולך לעשרת אלפים וזה, אבל לפחות ראיתי, יש כאלה שהביאו את זה כבר להלכה. אז אני לא יודע לגבי ההלכה הזאת, זה כבר שאי רצון שלא יגיע למצב הזה. אבל לגבי העיקרון, מה עוד הבאתי? זהו. לגבי העיקרון, זה כן משהו שהרמב״ם היה חותם עליו. כלומר, הרמב״ם באמת חושב, ובמובן הזה אפשר לחשוב במובן רוחני, כן? לפחות לא יודע אם להרוג. אבל אם יש משהו שיזיק לטיפשים, הרמב״ם באמת לא מחשיב כל כך את הטיפשים, הוא לא אכפת לו שהם יהיו להם אמונות לא נכונות. זה כן חשוב קצת, במובן מסוים, אבל אולי בגלל זה השיקול שלו, המחויבות שלו לחכמים, הוא באמת גובר את המחויבות שלו לטיפשים, לעשר אלפי הטיפשים. ומה עוד רציתי להגיד? עוד אנקדוטה היפה, רק להראות שהאחרונים, רוב הקוראים הבינו את הרמב״ם הזה שכתוב פה גם השיקול, גם שזה שווה, אפילו אם זה יזיק לטיפשים, שזה, הרב דסלה יש לו תשובה קצת מפורסמת על מה שהוא קורא שיטת פרנקפורט, כן? כלומר, השיטה של תורה עם דרך ארץ, אם ראוי ללמוד חכמות חיצוניות בבתי ספר. והוא, יכול להיות שאני טועה, אבל ככה כתוב שם, הוא מביא את המאמר הזה, הוא כתוב שם בוודאי נכון, פחות יותר הוא כתוב שם ככה, שבוודאי צדק עליו הרש, שבשביל להיות אדם שלם, ובאמת גם בכלם, שזה המקום שלו החזוק כנראה ככה, שבשביל להיות אדם שלם צריך להכיר כל החוכמות החיצוניות וכו'. אבל הוא חושב שרוב בני אדם פשוטים לא יכולים לשרוד את זה, הם לא יכולים להישאר דתיים עם זה. אז הוא אומר שהאנשי התומכים בשיטה הזאת, הם אמרו שיש הרי גמרא שאלף נכנסים להוראה, אלף נכנסים לבית ספר ואחד יוצא להוראה. והוא אומר שהם הביאו גם את המאמר הזה של השם טוב, באמת, הוא מצטר, שעדיף להרוג 1,000 שכלים, אם באוויר איש מעולה, אז אומרים התומכים בשיטה הזאת, אם הגדול שהאיש המעולה שיצא מהבית ספר שלנו, הוא יהיה איש מושלם, אפילו אם 10,000 אחרים יהיו לא דתיים, כי הם לא יכולים לחוז בראש את שתי הדברים האלה של חכמות חול וחכמות קודש, אז אנחנו צריכים לדאוג רק למעולים, והרב דסלה חולק על זה, הוא אומר שאנחנו כן צריכים לדאוג לה, אני צריך לראות את ההמשך, אני רק מביא את זה בשביל, לא כל כך עניין אותי הסוגיה שם, אבל רק מביא את זה בשביל להראות שככה הבינו את זה. אז
זה הפירוש באמת. אני חושב, עכשיו, מה אני חושב באמת על זה? אני חושב שזה קצת יותר מסובך. ואני אחזור על תורה של הסאטמר רב. אז הסאטמר רב, בדברי ילד, הסאטמר רב מכל גדולי הדור האחרון, הוא אחד הכי עסוקים עם השאלה של שקרים קדושים. אני כבר אמרתי את זה כמה פעמים, והוא מאוד עניין אותו העניין הזה של להגיד שקרים בשביל תוצאה טובה. הוא ממליץ לעשות את זה, כן? הוא כתב את זה במפורש, כן? אז הוא בשיטה של ליאו שטראוס, כן? ויש לו קטע שהוא מדבר, שכתוב בכמה קומות, אני ראיתי שהוא חוזר ליסוד הזה כמה פעמות, וכנראה שזה מאוד עניין אותו. שהוא מדבר על זה שלמשל שחזל דיברו על זה שרצו לגנוז ספר קהלת, כי ראו בו דברים דומים למינות וכו', ועוד ספרים שרצו לגנוז. אז הוא מדבר על זה שכן, באמת, לפעמים אומרים דברים ש... שתי דברים הוא מדבר על זה. הוא מדבר על שלפעמים אומרים דברים שהם לא נכונים. כלומר, הם ודאי, הוא אומר, ודאי חזל לא חוששו את שלמה המלך במינות, אבל הם כן חוששו שאפשר לפרש אותו ככה. והכלל הוא שמותר לגנוז דברי תורה, או אפילו, כלומר, לעשות גזירות, או להגיד דברים לא נכונים בגלל להציל אנשים. אבל בסוף הם לא עשו את זה, והוא מדבר למה לא עשו את זה בסוף. ויש גמרא שמצאו פירוש וזה, אבל האמת שהוא אומר, שרי יש גמרא מפורשת על זה לכאורה. והגמרא היא במסכת בבסרה, ושרבי יוחנן, ביוחנן מזקן נראה לי, אמר, אוי לי אם לא אמר, שדיבר שם על כל מיני רמאות, שאפשר לרמות, והוא אומר שאם הוא יסביר את זה, אז זה בעיה, כי הרמאים ילמדו איך לשקר. אם הוא לא יגיד את זה, יגידו שהחכמים לא מבינים את הרמאות שלהם, ושזה גם בעיה, כאילו, שהם גם ישקרו יותר מדי. ואז הגמרא אומרת, אז בסוף אמרה או לא אמרה? הגמרא אומרת, בסוף הוא אמר את זה, למה? כי כתוב, ישרים דרכי השם, וצדיקים ילכו בה, ופושעים ייכשלו בה, שזה אומר, למדו מהפסוק הזה, שאנחנו לא צריכים לחשוש לפושעים. אנחנו צריכים לדאוג לצדיקים, ובגלל שזה תועלת לצדיקים, כי הצדיקים ינצלו מהרמאים על זה, אז הוא אמר את זה, אפילו שהפושעים ילמדו דווקא יותר לרמות. והוא לוקח את זה כעיקרון כללי. הוא אומר, הרי, הוא אומר, שככה יוצא שנשארו שתי הדברים. אנחנו צריכים לחשוש ולדאוג שלא לא ייתו, אבל אנחנו כן צריכים להגיד, אנחנו לא, במילים אחרות, אני יכול להגדיר, האחריות של הרבנים לחכמים היא הרבה יותר גדולה מהאחריות שלהם לטיפשים, או לצדיקים. אם יש משהו שמצד אחד יעזור לצדיקים, ומצד שני ירשיע לרשעים, אז ההכרעה של הגמרא היא שאנחנו עושים את זה, ופושעים ייכשלו בהם, לא הבעיה שלנו. למה זה יש זה היגיון, כן? ומי שחוטא, בעיה שלו, הרי יש לו בחירה, אז אני לא הכרחתי אותו לחטוא. מי שצדיק, אני מצווה לי לעזור לו, כן? אז זה הפוך. אם אני לא עוזר לו, אז אולי אני קצת נחשב שאני גונב אותו, שאני, הרי שם מדובר ממש שהוא הפסיד כסף. וככה יש לו גם ראייה מאוד יפה מהמשנה באבות, כן? שהמשנה, הוא אומר, רבנו הקדוש הביא שתי משניות סותרות, כן? הוביל את המשנה של אבטליון שאומר, חכמים יזהרו בדבריכם, ובאותו משנה, נראה לי באותו פרק, הוא הביא את המאמר, שהמאמר הזה הולך לסתור אותו, כן? לפי הפירוש של הרמב״ם, כן? הרמב״ם אמר שזה, לפי, לא רק הרמב״ם, זה הפירוש של אבות רבי נתן, שהרמב״ם מצטט, שזה הולך על אנטיגנוס איש סוחו, שאמר, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב המנס לקבל פרס, אלא היו כעבדים המשמשים את הרב המנס שלא לקבל פרס. הוא אמר שמתוך המאמר הזה יצאו צדוק וביתוס וכפרו בשכר ועונש, לפי זה, זה הסיפור שם. ובזה אמר רב תליון, חכמים יזהרו בדבריכם. אז שואל הרב מסתמה, אז בסדר, אז אם למדנו כבר שהמאמר הזה מסוכן, איך זה נתפס במשנה? היה צריך להשמיט את המשנה הזאת, להשאיר רק את המשנה של רב תליון. אז הוא אומר שכנראה התשובה היא, שצריך, זה אי אפשר, שהאחריות היא יותר גדולה, ההכרעה היא של הגמרא, שהאחריות היא יותר גדולה לחכמים, לצדיקים, אז בגלל זה, בגלל שיש תועלת לצדיקים שידעו את העיקר של עבודה לשמה, אנחנו חייבים לכתוב את זה, ואם יש רשעים, אז אנחנו כותבים בצד, נא לפרש את זה בצורה נכונה, אבל לא יותר מזה. אז בגלל זה הוא הביא את שתי המאמרים, הוא הביא שלא לפרש את זה לא נכון, אבל הוא גם הביא את זה, כי הוא לא, פחות או יותר, הוא לא פסק למעשה לא לפרסם, לפי כפי מה שנראה שאבטליון היה אומר, כן? ואז הוא אומר, ושם הוא מאיר גם על הרמב״ם, והוא אומר שנראה לו
שזה שורש המחלוקת בין הרמב״ם וחכמי צרפת, כן, איך קוראים לו, רבי שלמה מנהור ואחרים שכן קראו להחרים את הרמב״ם, הוא אומר, הוא אומר שמה זה, ויש אחרים שמביאים, הוא אומר שהרמב״ם דאג לטיפש, אבל באמת שהחכמים האחרים דאגו לעשרת אלפי הטיפשים, הרמב״ם דאג לחכם, ואחרים דאגו לטיפשים, והוא טוען שככה יצא יפה היסטורית, שמי שטיפש באמת מקיים את שיטת חכמי צרפת, ומי שהחכם יכול לקרוא את הרמב״ם ולדעת את האמת. אבל הרמב״ם באמת כנראה לא פחות חשש לטיפש, זה מה שיוצא, ואני חושב שההיגיון הזה הוא היגיון, לפחות אני קרוב לטענה הזאת, שאנחנו לא חייבים לדאוג לטיפשים, אנחנו לא חייבים לדאוג לאנשים שירסו לעצמם, אנחנו חייבים הרבה יותר לדאוג לאנשים שרוצים להיות טוב, רוצים לדעת את האמת, ואנחנו לא מרשים להם בגלל שיש לו חששות מהטיפשים. וזה באמת, אני חושב שזה באמת חוזר למה שהרמב״ם מדבר על וכל מעשיך יהיו לשם שמיים. כי הרי הפסוק הזה, ישרים דרכי השם, הגמרא מביאה את זה עוד בכמה מקומות על העניין של לשמה, כן? כי יש, זה ממש מאוד מפורסם, שמובא במסלת ישרים ועוד מקומות, שהגמרא אומרת שניים שצלו פסחיהם, אחד אכלו לשם אכילה גסה, והשני אכלו לשם מצווה, על הראשון נאמר, צדיקים ילכו, צדיק הפוך, כן? על הראשון נאמר, צדיקים ילכו בם, והשני נאמר, פושעים ייכשלו בם. כלומר, גם אם אתה עושה מצווה, אם אתה עושה זה לשם אכילה גסה, אז אתה פושע. כלומר, במה תלוי הצדיקים ילכו בם ופושעים ייכשלו בם, זה תלוי בכוונה. זה תלוי בכוונה לשם שמיים. אז הרמב"ם אומר, אם אני מתכוון לשם שמיים, אם אני חושב, בגלל מה אני מתכוון לשם שמיים, כי הכוונה הזו שלי, שהיא האחריות שלי לאלה שצריכים אותי, היא יותר חזקה אצלי, יותר נוכחת אצלי מהחשש לכל עשרת אלפי הטיפשים, אז אני אדאג להם ואני אעשה את זה לשם שמיים. ואם מישהו רוצה לכוון דווקא שלא לשם שמיים, אז הוא יכול. אז תמיד הדרך פתוחה למי שרוצה לחתור. זה, אנחנו לא יכולים למנוע את זה. ואנחנו הרבה יותר חייבים לדאוג למי שלא רוצה לחתור, למי שהבעל היתר פותחים לו, כן? זה גם ככה הקדוש ברוך הוא מתנהג, כן? הבעל היתר פותחים לו, הבעל היתר מסיים אותו, הבעל היתר פותחים לו, כן? מי שבא לטהר, כלומר מי שפה בשביל ללמוד, אז אני אלמד אותו את הכל, ואני לא אגיד אולי וככה. מי שרוצה, מי שיבחר לפרש את זה לא נכון, אז הוא יכול, אז זה הולך ביחד, כן? כי אחרת אפשר לסגור את כל העולם, וככה נוהגים כאלה, שסוגרים את כל העולם בגלל שאולי מישהו יטעה. הפוך, הדאגה שלנו הרבה יותר למי שלא רוצה לטעות, מאשר למי שכן רוצה לטעות. ועל זה בעצמו נאמר, וכל מעשיך יהיו לשם שמיים. שאם אתה מתכוון לשם שמיים, אתה לא חייב לדאוג לזה שאחרים יפרשו את זה שלא לשם שמיים, זה בעיה שלהם. אוקיי. זהו.